היינו בסוף פרק בית. בסוף פרק בית ראינו את אלישע הנביא שהוא נכנס לנעליו של אליהו. ואחד הדברים שרואים פה בפרק זה שאלישע בעצם, שבפעם הראשונה שפגשנו בו, הוא בעצם מחליף של אליהו, וזה היה מאוד בולט, שהוא לא עושה לא בדרכו של אליהו, מה שהוא מבקש מאליהו זה להיות גם הממשיך, כלומר גם להיות הבן הבכור של אליהו. כן, פי שניים ברוכחה אליי. וזה אומר שהוא רוצה שיהיה לו גם את הכוח של אליהו, כמו שנראה מיד. ואחר כך ראינו איך שהוא יוצא חזרה, הוא מכה עם האדרת של אליהו, והוא באמת נכנס לנעליו, הוא בדיוק עושה את אותה פעולה בדרך חזור, ואז הוא מגיע ליריחו, וביריחו פונים אליו אנשי העיר, ואומרים לו שהארץ משקלת, כן? פונים אליו אנשי יריחו, כן? אחרי שבני הנביאים מכירים בו, אז פונים אליו אנשי יריחו, נכון? אני כבר לא זוכר בדיוק איפה עצרנו, אבל כן, פונים אליו אנשי יריחו ומבקשים ממנו לרפא את המים, שזה כבר מראה שהם מבינים שאלישע הוא לא אליהו, כי אליהו הרי עבר שם כמה דקות קודם, ומאליהו לא ביקשו. אז כנראה שהם מבינים שדרכו היא שונה, ואז הוא מתקן את המים. וזה יפה מאוד שכתוב, כן, הם אומרים לו שהנה מושב העיר טוב, כאשר אדוני רואה והמים רעים והארץ משקלת. כלומר, באיזשהו מקום, כנראה שכללת יהושע המשיכה, כן, למרות שחיאל בית האלי בנה, אבל כנראה שאנשים עדיין שיקלו שם את הבנים. קצת מזכיר לי את הסיפורים פה על הביצות, כן, שאנשים איבדו את הילדים שלהם. ואז הוא מתקן את המים. הוא מתקן את המים, זה קצת הזכיר לנו את סיפור מרה, כי אני רוצה להראות שזה דבר השם, שזה משמיים, זה לא איזה משהו טבעי. והוא מתקן את המים, ריפיתי למים האלה, מזכיר קצת את יחזקאל, לא משנה כרגע, לא יהיה משם עוד מוות ומשקלת, וירפו המים עד היום הזה, כי דבר אלישע אשר דיבר, ופה ראינו, מאוד יפה לראות את זה דווקא כבר בתחילת נבואתו של אלישע, שהוא אמר, כה אמר השם ריפיתי למים האלה, והפסוק מסתיים, כי דבר אלישע אשר דיבר, ומתבר שדבר אלישע אשר דיבר הוא דבר השם, והנביא יש לו איזשהו מרחב תמרון, ראינו את זה גם אצל אליהו, שהוא יכול להגיד משהו, ומה שהוא אומר, זה הופך להיות דבר השם. עד כאן הגענו. ויעל משם בית אל, והוא עולה בדרך, ונערים קטנים יצאו מן העיר והתכלסו בו, והם אמרו לו, עלה קרח, עלה קרח. ויפן אחריו, ויראם, ויקללם בשם אדוני, ותצאנה שתיים דובים מן היער, ותבקענה מהם 42 ילדים. וילך משם אל הר הכרמל, ומשם שב שומרון. סיפור מעניין, סיפור גם קשה, כן, שאלישע מקלל את יוצאים כמה נערים ש, כן, מקללים אותו, בסדר, לא נשמע יותר מדי זה. ומתכלסים בו, והוא מקלל אותם, ובאמת הסוף הוא נורא והיום, 42 ילדים, וחזל אומרים שאלישע לקל, ששלושה חולאים חלה אלישע, אז חזל אומרים, אחד מהם הוא על זה, כן, זה מעניין. מעניין גם הביטוי ב, כן, כתוב חלה את חוליו אשר ימות, חזל סופרים שם שיש שם שלושה חולאים, אחד מהם הוא כנראה, הוא על זה. סיפור מאוד מעניין, אם באמת זה לא בסדר, אז למה הוא עשה, דבר כל כך נורא? כן, מה עשו הנערים? אז הדבר, הדרך הזאת שהוא הולך בה, זו הדרך שבה בא אליהו. כלומר, אנחנו רואים שהוא חוזר אחורה על הדרך שבה בא אליהו, הוא, כן, הוא הולך משם אל הר הכרמל ומשם שב שומרון. אפשר לראות שהוא ממש חוזר אל הר הכרמל, כנראה שמקום קריטי בסיפור אליהו, ורק משם הוא חוזר אל ביתו בשומרון, בהמשך נגלה שהוא גר בשומרון. כן. או באזור השומרון. והיה על משם בית אל. יש שביל עתיק שעולה מיריחו לבית אל. הוא נקרא גם היום. היום קוראים לו כביש, נדמה לי 449, משהו כזה, מי שמכיר, עולה בערך מאזור אופרה של ימינו עד אזור מעיינות יריחו. לפני קום המדינה קראו לו טרק אל-הינדי. לא יודע למה זה השם.
לא יודע למה ככה הוא נקרא, אבל אפשר לראות אותו גם היום במפות. הוא שביל מאוד מאוד עתיק, והוא שביל שאנחנו מכירים אותו, שהייתה עליו הרבה תנועה בתנך. המעבר הזה מיריחו לבית אוהל, הוא עבר שהיה עליו תנועה. אפילו עם ישראל כשהוא נכנס לארץ, כנראה שזה זה המסע. כן, מיריחו עולים לבית אל, אל העי. ובקצה השביל הזה, ממש בחיבור עם צומת עתי, מי שמכיר איפה שיש גבעת אסף, לא יודע מי זה, מי שמכיר קצת את אזור בנימין, יש כפר שנקרא דר דברואן. דר בערבית, כשקוראים לאזור, למקום דר, זה בדרך כלל שימור שם של מנזר. כן? שעמד שם מנזר, קדום. דברואן, זה, וואן זה סיום בערבית, בערבית זה סיומת זוגית. כמו שבעברית יש, מספריים, משקפיים, של שניים. ובדבואן, דוביים. מנזר שני הדובים. כלומר, היה מנזר נוצרי שהוקם לא רחוק מבית אל הקדומה, כן, דיר דבואן מיושן מצד אחד, מצד מזרח של הכביש, מצד שני שלה זה ביטין, של בית, שמשמרת את המקום, בורג' ביטין, שמשמרת את המקום של בית אל הקדומה, לא איפה שבית אל היום, זה 3 קילומטר מערבה, אבל לא רחוק משם. אז יש מקום שמזהה, כן, מזהה שם את מקום, המקום שבו היו שני דובים. זה דווקא מנזר שני הדובים? מנזר הדובים? לא, דבואן זה סיומת שני, של שניים. דווקא שניים ולא רבים. כן, כמו במספריים, כמו בעברית. מספר, סיומת של זוגי. לא, גם בעברית זה סיומת של זוגי. כן. אז, כן, אז כנראה הנוצרים זיהו שם, ובאמת גם הפרשנים פה יש כאלה שמזהים, וזה אומר שהנערים שיוצאים הם היו נערים מבית אל. מופיע פה מפרשים, כן? אז זה הגיוני, כן, מפרשים אומרים, בית אל, יש שם עבודה זרה, יוצאים מהנערים, רואים את אלישה, אז כן, עיר של עבודה זרה שיש בה את העגל, אחד העגלים עומד שם וזה. אבל חז"ל לא אמרו ככה. וחז"ל אמרו שנערים האלה הם מיריחו. חז"ל אומרים שהם למה הם יוצאים? כשהקריח עליהם, כן, חז"ל אומרים למה הם קוראים עלי קרח? כשהקריח עליהם את הפרנסה. כן, ואותם נערים היו מביאים מים לעיר, כי לא היה מים טובים, והם מקריחים עליו את הפרנסה. זה, כלומר, חז"ל בניגוד המסורת הנוצרית, וזה גם לעניות דעתי פשט הפסוקים. ויעל משם בית אל, והוא עולה בדרך, ונערים קטנים יצאו מן העיר והתקלסו בו, ואמרו לו עלי קרח, עלי קרח, ויפן אחריו. כלומר, הוא מסתובב אחורה. אז כנראה שהנערים יוצאים מיריחו, וזה קורה עוד בתחילת הדרך. הוא רק יוצא מן העיר, כן? הוא יוצא לכיוון בית אל, והילדים יוצאים אחריו, ככה חז"ל מבינים, יוצאים אחריו נערים מתוך העיר, וכך ממש מהפסוקים, ויפן אחריו, ויראה ויקללם. יש בזה קושי, בפירוש הזה, כן? וזה גם חז"ל מבינים את הקושי. הקושי הוא שהדובים, כן? להגיד שהיו דובים באזור בית אל, זה סביר. אם היה אזור, אם באמת היה שם יער, אז גם היה דובים. וזה שהיה יער באותה תקופה, באזור ההר, אנחנו יודעים, גם בספר יהושע. כן, בדיוק. חז"ל אמרו את המשפט, לא דובים ולא יער, על זה, כי באמת באזור יריחו זה יותר פחות סביר, כן, למצוא שם יער. אנחנו יודעים שהיו חיות באזור יריחו, אבל באזור הירדן, אבל לא באזור של... חז"ל בעצמם שמו לב לקושי, אבל בפשט הפסוקים באמת נראה שהנערים יוצאים מיריחו. הוא בדרך לבית אל, והוא עולה בדרך, כוונה איך שהוא מתחיל, לכן זה, והוא עולה בדרך, איך שהוא מתחיל לעלות בדרך, ונערים קטנים יצאו מן העיר והתקלסו בו, ואמרו לו, עלי קרח, עלי קרח. כן, אז דבר ראשון, אז באמת אנחנו מבינים, אז כן, שיש נערים מתוך העיר, ולכן זה אולי עוד יותר כואב. כבר אנחנו מבינים שזה לא סתם. כבר הוא הרי כרגע ריפא את העיר. ומה הוא ריפא את העיר? שלא ימותו הילדים. והנה יוצאים ילדים מתוך יריחו ומתקלסים בו, זה כבר הופך את זה ליותר חמור. אנחנו כבר מרגישים שיש משהו, זה כפוי טובה. כפוי טובה מאוד. מעבר לזה, זה כמובן מה שמרגישים פה המפרשים במילים עלי קרח, עלי קרח, שבזה הם משווים אותו, כן, המלבים פה עוד מפרשים, כן, שהם משווים אותו לאליהו. אליהו היה איש בעל שיער, כן, ככה הוא מתואר, נכון? המלאכים של חזיהו, ככה מתארים אותו. ואמרו אליו, איש בעל שיער ואזור אור עזור במותניו. אז אפשר שאיש בעל שיער זה שהיה לו עדרת שיער, אבל גם איש בעל שיער, אליהו היה כנראה שעיר, כן.
כן, סביר להניח, אולי סוג של נזירות, חלק מהנביאים היו נזירים, אצל שמואל זה בוודאי. כן. אז, ואז הם אומרים, כשהם אומרים לו עלי קרח, עלי קרח, זה לא סתם שהם מתקלסים, כן, שהם מלגלגים לו על זה שיש לו קרחת, אלא הם מלגלגים לו על זה שהוא שונה מאליהו. הרי כל הסיפורים פה הקטנים האלה שקראנו, שהוא חוצה את הנער עם האדרת של אליהו, ואחר כך שבני הנביאים באים ומבקשים, בקשו את אדונך וכו', זה הניסיון של אלישה להיכנס לנעליים של אליהו. הרי זה מה שהוא ביקש, והנה פי שניים ברוחך אליי. וכן, וההכרה של אנשי יריחו באלישה. וכשהם אומרים עלי קרח, עלי קרח, הם בעצם, אולי יוצאים כנגד אותו ניסיון של אלישה, כן, לתפוס את מקומו של אליהו, כן, ולרמוז לו שהוא לא, הוא לא מתאים, הוא לא נכנס לנעליים, אתה קרח, אתה לא מהמודל המוכר. יש לנו רגילות להיצמד למודלים מוכרים. כששמואל בא להמליך את דוד, הוא פותח את הדלת, וירא את אליהו, ויאמר, אך נגד השם משיחו. כן? אומר לו השם, אל תבט אל מראהו ואל גבוה קומתו, כי מאסתיהו. נכון? מה זה כי מאסתיהו? מה מאסתיהו? מה הוא עשתה? כאילו, רק פתח את הדלת. מה הוא השם? אז חזה, המדרש אומר, מאסתיהו, בגלל שהוא אחר כך כעס. אבל עכשיו, למה עכשיו? הפשט הוא כי מאסתיהו, זה לא על אליהו, אלא על שאול. שכתוב, וימסך ממלך. כתוב במפורש, כי מאסתיהו, כי וימסך ממלך. נכון, ושמואל פותח את הדלת, והוא רואה, וואו, איזה גובה. זה כמו שאול. שאול היה גבוה מכל העם משכמו ומעלה, פותח לו אחד גבוה, אומר, או, זה המלך הבא. אומר לו, לא, השם, את המודל הזה כבר זה. אנחנו רגילים לדמיין, היה מלך גבוה, יאללה, גם הבא יהיה גבוה. אומר לו השם, לא, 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 זה לא הולך ככה. אותו דבר כאן. כן, הנערים אומרים, אתה אין לך שיער, איפה הזקן שלך? אין לך זקן. כן, אתה לא יכול להיות נביא. אז זהו, כן. יש, המלבי בכלל הולך עם זה עוד צעד קדימה. אומר, עלה קרח. אומר לו, בוא נראה אותך עולה כמו שאליהו עלה. דעתי זה פחות בפשט, כי בפשט אף אחד לא ראה את אליהו עולה חוץ מאלישה הנביא. חוץ מאלישה שראה את זה. אז בכל אופן, גם אם לא, גם אם אומרים לו רק עלה קרח וקרח, כן, אז זה. ואיפן אחריו, ויראם, ויקללם בשם אדוני, ותצאנה שתיים דובים מן היער, ותבקענה מהם 42 ילדים. בפשט של הדברים, ויקללם, לא הכוונה שהוא קילל וקילל אותם שימותו, אלא הוא מקלל אותם באופן כללי בשם השם. למה אני חושב ככה? שהרי כשאלישה רוצה לקלל ולומר מה יקרה, הוא יודע לעשות את זה. וצרת, נאמן, תדבק, הוא יודע להגיד. לא כתוב מה הוא קילל, אז בפשט הוא כנראה קילל באופן כללי. והקדוש ברוך הוא, כן, כילל הצדיק אפילו על חינם, כן? אז זה יוצא שתיים דובים, כן? אולי זה רומז לנושא הזה של כן, שהארץ משקלת, אז הדובים, דוב שקול, יכול להיות, כן? ראיתי מישהו שכתב כאן. ודאי. שנייה, אני אסביר גם, אני דבר ראשון, השאלה היא, כן, השאלה היא באמת איך, יותר קשה זה לא זה שהוא נענש על זה, לפי חז"ל. השאלה היא איך הוא עשה דבר כזה. בסדר? זה מה שלי קשה בפשט. אתה כבר שואל על מאמר חז"ל. בפשט, איך אלישע עושה דבר כזה. ולכן דווקא אני, כל משיכת הלב שלי להסביר מה היה חמור במה שהוא עשה, ושהוא לא קילל אותם באמת שהם ימותו על ידי שתיים דובים. בסדר? זה נטיית הלב שלי, ככה שה... כן. לא יודע, אני גם לא יודע למה דווקא המספר הזה. מספר מאוד מעניין, אבל לא... אנחנו מכירים אותו בספר מלאכים. פגשנו אותו באחי החזייה, וזה, כן. מספר מעניין, אבל... מה? מספר קבלי. מספר קבלי, כן, נכון, אבל... כן, אני לא יודע, מספר, כן. מספר שמראה על פגיעה, גם שם זה פגיעה באחי, בילדים. כן, אני לא יודע, אני שואל שאלה טובה. כן. מה ללישון כל כך אכפת מילדים קטנים שמתקלסים? לא, אז זה מה שאני אומר, שויצאו מן העיר, ונערים קטנים יצאו מן העיר, זה תרתי משמע, לא רק פיזית הם יצאו מן העיר, אלא הם כפויי טובה אחרי כל מה שהוא עשה לעיר, והם פוגעים בו בנקודה מאוד מאוד, נקודה תורפה מאוד מאוד חלשה, שהוא בדיוק עכשיו נכנס לנעליים, ואומרים לו שהוא לא, הוא לא כמו, הוא לא כמו רבו, אז ואתה צא, כן, ו... עדיין, ילדים,
הילדים, כלומר, זה לא שיש פה איזושהי ביקורת נוקבת על הזה. כנראה שזה הביקורת של חזל על... כנראה שזה הביקורת של חזל על אלישע. כן, אבל אני רק אומר, זה לא שבאמת הוא היה, כן, היה פה כפיות טובה, והיה פה גם דברים לא מתאימים שהם אמרו, בזמן אולי מאוד רגיש אצל אלישע. חזל בא עם ביקורת, כן, על זה שהוא בכל זאת אולי היה זה. אני רק אגיד על זה משהו שכשהם, בצורה פשוטה, הם אומרים לו עלי קרח, והם אומרים לו, אתה לא אליהו, אז אנחנו מדמיינים לעצמנו, מה היה עושה אליהו בסיטואציה הזאת? שורף אותם. כן, זה היה נגמר עם אש מהשמיים, נכון? אז הוא אומר, אז בעצם כאילו אלישע בעצם רק מראה שהוא... יכול להיות אליהו. אתם אומרים לי שאני לא אליהו, אז אני כן, זה אני גם את זה אני יודע לעשות, כן? והוא משתמש בכוח שהוא קיבל, כן? והנה פי שניים ברוכחה אליי, פתאום הוא בא לידי ביטוי. הם בעצם רומזים לו, הייתי מנסה לחשוב יותר, כן? אני לא מוצא, לא, אין לי, פשט לא מוצא, כאילו איזה רעיון וזה, אבל שהשיער של אליהו מבטא משהו אחד, והקרחות, כמו יעקב ועשיו, כן? באיזשהו מקום. כן, הייתי, זה היה מתבקש להגיד דבר כזה. אבל זה מבטא באמת את ה... שלכאורה הם אומרים לו, אתה אין לך את המידה, והם גם מנצלים את זה אולי שאין לו את מידת את האש של אליהו, והם מתכלסים בו, ואז הוא אומר, דווקא אני יודע לעשות את זה. הוא לא עושה את זה בצורה כל כך חמורה, כמו שזה באמת קורה בסוף, כי הקדוש ברוך הוא, כמו שראינו, כשאלישע אומר, זה גם דבר השם. כן, אז נגמר רע. חזל, אולי רוצים לרמוז שהוא גם, שהוא לא היה צריך לעשות את זה. כן, זה לא שהוא חולה עכשיו, אבל בסוף זה במצטבר, זה מצטבר, כן, לשלושה חולים. טוב, אז גם ראינו ולמדנו מכאן שיש לו את הכוח של אליהו גם כן, וזה לכן סיום טוב לסיפור הזה, כן, שרואים שבאמת יש לו את הכוח הזה, לא רק לרפא את המים, אלא גם זה, אני אגיד עוד מהרה, בשם של אלישע, אז בעצם אלישע מתקן את קללת יהושע, כן, שביריחו, באיזשהו מקום, ובשם שלו שומעים את זה. זה יהושע וזה אלישע, כן? שניהם ממש אותו זה, יכול להיות. רומז ככה. כן, סיומת עם תחילית של רחמים ולא של נה. טוב, ויהורם בן אחאב מלך על ישראל בשומרון בשנת 18 ליהושפט מלך יהודה וימלוך 12 שנה. כן, אז יהורם בן אחאב, אני מזכיר, יהורם מחליף את אחזיהו, אחיו, שמולך זמן מאוד מאוד קצר, כן? אם אתם תציצו ממש סוף מלכים א', תחילת מלכים ב', ראינו את זה, אחזיהו בן אחאב מלך על ישראל בשומרון, בשנת 17 ליהושפט מלך יהודה, וימלוך על ישראל שנתיים. ואח שלו מולך בשנת 18 ליהושפט מלך יהודה, וימלוך 12 שנה. אז איך הוא מלך שנתיים ועברה שנה? אז כבר הסמרנו, ששנתיים בספר מלכים, זה יכול להיות גם חודשיים, כן? אז זה לא נורא. זה מסתדר. בטח ובטח שהיו מונים שונה. אלה היו מונים בתשרי, אלה היו מונים בניסן, כן? זה יכול להיות שממש עברו כמה חודשים. כן? ושם ראינו, והיה עשרה בעיני השם, רק תסתכלו שם כתוב, הוא עושה הרע בעיני השם, הלך בדרך אביו וכו', ויעבוד את הבעל. ממש פסוק א' בספר מלאכים ב', אומר, ויפשע מואב בישראל אחרי מות אחאב, ואז ויפול אחזיהו בעד הסבכה בעלייתו. אנחנו רואים איך ממלכת אחאב מתפוררת אחרי מותו, הבן, הבכור, מת תוך כמה חודשים, ויש מרד במואב. כן. עכשיו, על רקע זה, את הסיפור שלנו. ויהורם בן אחאב מלך על ישראל בשומרון בשנת 18 ליהושפט מלך יהודה, וימלוך 12 שנה. ויעשה הרע בעיני אדוני רק לא כאביו וכאמו, ויסר את מצבת הבעל אשר עשה אביו. אופה, יש התקדמות קצת חיובית. רק וחטאת ירובעם בן נבט אשר החטיא את ישראל דבק לו שר ממנה. ומישה מלך מואב היה נוקד, והשיב למלך ישראל 100,000 קרים ו100,000 אילים צמר. מישה מלך מואב, כן, הוא היה נוקד, הכוונה רועי צון. מואב אזור מאוד מאוד פורה, לראיית צון, גם מדבר מאוד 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 גדול בעבר הירדן המזרחי. וכן, אזור בדיוק, אזור ראובן שראובן וגד, זה אזור שהוא ידוע בראייה, והשיב למלך ישראל, אולי זה במצטבר, לאורך השנים, כן, העלה לו מס, כמויות אדירות של 100,000 קרים ו100,000 כן, אילים צמר, זה באמת כמויות מאוד מאוד גדולות של מיסים שהוא היה מעלה.
כן, לא כתוב שזה מס, אבל בצורה פשוטה ככה נראה. אולי, אולי הוא היה אחראי, גידל עבורו, לא יודע. כן. ויהי כמות אחאב, ויפשע מלך מואב במלך ישראל, כמו שראינו. ויצא המלך יהורם ביום ההוא משומרון, ויפקוד את כל ישראל. כלומר, החזייה, שכבר בימיו כנראה היה המרד הזה, כי זה כמות אחאב, כבר ראינו את זה שזה כתוב את אחאב, החזייה לא הספיק להגיב על זה, כי הוא נפל בעד הסבכה ומת. והבן השני של אחאב, שמולך תחתיו, אז הוא, כן, בא להחזיר את מלכות אביו. ויצא המלך יהורם ביום ההוא משומרון, ויפקוד את כל ישראל. מה זה ביום ההוא? איזה יום? ביום שהוא מלך, ביום שהוא פשע, גם לא יכול להיות, נכון? ביום ההוא זה כנראה, בואו נ... כן? וילך משם אל הר הכרמל, ומשם שב שומרון. אלישע הנביא חוזר לשומרון, וכשהוא מגיע לפתוח, להיכנס פנימה, יוצא מולו צבא הגנה לישראל, או צבא התקפה לישראל, כן? צבא ממלכת ישראל, כן? ביום ההוא, ויפקוד את כל ישראל. תכף נראה מה עושה אלישע. מה עושה אלישע הנביא כשהוא מגיע, הוא סיים כרגע את ההמלכה שלו, עלה אל הר הכרמל, נפרד מאליהו, יורד אל העיר שומרון ומולו יוצא צבא. מה היה עושה אליהו? כן, מה עושה אלישע? מה? כן. יצא המלך יהורם ביום ההוא משומרון ויפקוד את כל ישראל. וילך וישלח אל יהושפט מלך יהודה לאמור, מלך מואב פשע בי, התלך איתי אל מואב למלחמה? ויאמר, אלה. כמוני חמוך, כעמי חיימך, כסוסי כסוסיך. כן? אז הבן של אחאב שולח בדיוק כמו אבא שלו, זוכרים? בדיוק כמו אבא שלו ששלח ליהושפט, לאותו. זה אגב, זה סיפור שחוזר שלוש פעמים. אנחנו עכשיו בפעם השנייה, עוד נפגוש את זה בדור השני, כן? עכשיו זה רק דור שני מצד אחד. נפגוש את זה בדור שני ושלישי. אבל הוא, כן, הוא מציע לו להצטרף אליו למלחמה, והוא עולה לו בדיוק באותם מילים שהוא ענה בפה לאבא שלו. כמוני כמוך, כעמי כעמך, כסוסי כסוסיך, ויש פה מקום לחשוב מה האינטרס של יהושפט. א', מה הוא מרוויח במלחמה הזאת, וב', פעמיים שהוא כבר הצטרף, וזה לא עבד. פעם קודמת שהוא הצטרף לאחאב, הוא כמעט מת, אתם זוכרים. כן, כמעט הרגו אותו צבא הרם, ואז הוא זעק אל השם, והוא לא, וניצל. ויש את ההצטרפות שלו לחזיהו, לספינות, שגם לא נגמר טוב, כן, שהספינות נשברו. ובכל זאת, כשפעם יש פעם שלישית, כן, מציע לו, הבן השני שלך מציע לו, והוא, אלה כמוני כמוך, כעמי כעמך, כסוסי כסוסיך, כן, מצטרף אליו, בלי להתבלבל. ויאמר, איזה הדרך נעלה? בצורה פשוטה, כמובן, זה יהורם ששואל את יהושפט, למרות שלא ברור, יכול להיות שגם הפוך, ויאמר דרך מדבר אדום. זה התשובה הלא פשוטה. דרך מדבר אדום, כן, מואב, אני... רק אני אצייר משהו מאוד מאוד סכמטי, ככה שנבין על מה מדובר. כן. אז אם אנחנו בעבר הירדן המזרחי, כן, אז עבר הירדן המזרחי מתחלק לגולן, שבתקופת התנ״ך אין מקום כזה שנקרא גולן, גולן זה שם של עיר, אלא זה נקרא בשן. כן, עוג מלך הבשן מכל האזור הזה, זה גם הגולן של ימינו, כן, ובדרום יש לנו את אזור אדום, זה הרי אדום של ימינו, כן, הרים מאוד מאוד גבוהים באזור ה-2000 מטר, ופה בין לבין יש לנו פה את מואב, ויש לנו את עמון. אלה העמים ששוכנים באזור עבר הירדן המזרחי. אזור מואב הוא מתחלק לשני חלקים. לפה, לתוך ים המלח, עד היום נשפך נחל מאוד מאוד גדול, שנקרא נחל ארנון. מאוד גדול ומאוד עמוק, כן? גם היום. ואנחנו מכירים את הסיפורים של חזל על חציית הארנון, וגם מסילות הארנון, כל הדברים האלה. הוא נשפך ממש לתוך ים המלח, ממש אפשר אפילו לראות אותו. כן? ממש לעמוד פה, ואפשר לראות את השפך שלו, הוא מאוד בולט בתוך הערים ממול. אזור מואב מחולק לשני חלקים. פה יש אזור שנקרא מישור, וזה הרי מואב. זה אזור מאוד גבוה יחסית, כן? מגיע לגבעים של הגליל העליון שלנו, אפילו יותר, כן? גבעים של מעל 1,000 מטר. אזור המישור הוא מקביל פחות או יותר בגובה שלו דווקא להרים שלנו, באזור ה-700-800 מטר.
הוא אזור מאוד מאוד שטוח, וזה אזור המראה הגדול של מואב, אבל כל האזור, כל האזור בעצם בכלל, בעבר הירדן, קו כאן יש דרך מאוד מאוד גדולה, שנקראת דרך המלך, זוכרים? דרך המלך נלך, לא נסתה, דרך המלך זה שם של, שם של דרך, ממש, היא נקראת דרך המלך. עד היום היא נקראת ככה, הרומאים קראו לה, נכון? ויה נובה טריאנה, גם הרומאים גם, כן? זה דרך שחוצה את עבר הירדן המזרחי, והיא חוצה בערך, הרצועה הזאת היא בערך 30 קילומטר. בדרך כלל, כמעט כל מה שממזרח לדרך המלך זה כבר אזור מדברי. כי פשוט, תחשבו, באים עננים מהים התיכון, הם מורידים גשם כאן. מה אם נשאר עוד קצת גשם אחרי שהעננים חוצים פה את אזור הבקע, הם מורידים אותו פה. ואחרי זה, כל זה, זה מדבר ענק, שנמשך עד עיראק. אין ממש, מדבר מאוד מאוד גדול, גם היום, במדינת ירדן, מדבר מאוד מאוד גדול. אז כל האזור הזה הוא משמש לראיית צאן. מה? יש להם עד היום, הם מתמודדים עד היום עם מחסור במים, ישראל מסתכל. כן, נכון, נכון, ולכן יש מחסור מאוד מאוד גדול במים במדינת בירדן. ומה שעושים בירדן, יש להם המון סחרים, לאורך כאן, על הנחלים, על הירנון ועל הירוק ועל נחל זרד ועוד כל מיני כאלה. נכון. האזור הזה, שכמו שאמרנו, הוא האזור שהיה, שהוא במקור שייך לממלכת מואב. כן, אז ממלכת מואב נחלקת למה שנקרא מדרום לארנון ומצפון לארנון. והאזור הזה, הוא היה תמיד אזור שמאוד מבוקש, והוא גם נכבש על ידי כל מיני, על ידי כל מיני עמים מידי המואבים. האזור הזה יותר קשה לכבוש אותו, כי הוא אזור הררי. גם הרי אדום יחסית קשה לכבוש אותו. כן, אבל האזור הזה הוא אזור מאוד מבוקש, יש בו הרבה ערים והוא מאוד פורה יחסית כל אזור המישור, ובהתחלה כבש אותו סיחון. זה כל הוויכוח עם האזור של מואב שטהר בסיחון. זה האזור של מואב שטהר בסיחון. כן? כשעם ישראל עובר, כשעם ישראל בא מיציאת מצרים, הוא מקיף את ארץ אדום, ואז הוא מגיע לכאן, הוא מגיע לגבול ארנון, אל עיר שנקראת יהץ, עד היום, כן? הוא מגיע, וכאן הוא נלחם בסיחון. סיחון יוצא לכאן. עם ישראל רוצה להיכנס לארץ כאן, סיחון יוצא לקראתו מהמלחמה. וכשעם ישראל כובש את זה, הוא כובש אזור מואבי, מיד סיחון, מלך האמורי. אחרי שעם ישראל עושה את זה, הוא לצפונה וכובש, כן? את ממלכת אוג מלך הבשן ואת הגילן. בסדר? האזורים האלה. וכאן מתיישבים ראובן וגד, באזור הזה. זה בגדול, בגדול, כל הסיפור שלנו. עכשיו, כשבעצם המואבים, כן, פושעים או מורדים בממלכת ישראל, הם היו תחת יד ממלכת ישראל, כלומר, הממלכה הצפונית שלנו, שראובן וגד היו שייכים אליה, נכון? אז ממלכת ישראל היא בעצם משהו, כזה, כן, ממלכה יחסית גדולה. ממלכת יהודה, כן, יותר בדרום, אבל ממלכת ישראל שולטת כמעט על כל עבר הירדן המזרחי כמעט. עכשיו יש שתי דרכים, הוא יכול לתקוף אותו מכאן, מצפון, ומלך יהודה מציע לו לעשות דבר כזה, כן, לעלות מכאן, זה עלייה הרבה יותר קשה, אז פעם אחת עשיתי אותה ברגליים ממש, באיזה מסע בעבר הירדן המזרחי, זה עלייה קשה, עלייה תלולה, בכלל, אזור יותר הררי, יותר מורכב בכלל לבוא הזה. זה הדרך הפשוטה, תחשבו, מכיוון ממלכת ישראל, לחצות, פשוט לחצות, לרדת דרומה, כמו שעשה יפתח נגיד, כן, או דברים כאלה. זה הדרך הפשוטה. ולבוא לעשות את כל זה, זה באמת הצעה לא פשוטה. ההיגיון אולי בהצעה הזאת, יש רק היגיון אחד, נראה את זה בהמשך, שאולי, שהבירת מואב היא נמצאת כאן, הבירה. הבירה של מואב היא נמצאת באזור ההררי המוגן, ולא מעבר לארנון, כן, קיר מואב, מה שנקרא, קיר זה השם של העיר, ככה קראו לה, כן, והיא נמצאת פה באזור הדרומי, והיא, יכול להיות שאם יכבשו אותה, אז, כן, אני לא מאמין שהוא חושב שהוא יפתיע, כן, כי קשה להפתיע במסע כזה ארוך, כן, אתה קצר את הדרך למירה. כן. כן, אזור מאוד, כנראה אזור מאוד מבוצר בצפון. אז הוא אומר, איזה הדרך נעלה? ויאמר דרך מדבר אדום, כן? נלך דרך החלק, דרך מדבר אדום, כלומר, כנראה שתכף נראה שאדום היה בן ברית שלהם, נעלה את אדום, נגיע אולי מדרום או מדרום מזרח אפילו, ונתקוף מסביב, כמו מעין עיקוף שעשו עם ישראל ביציאת מצרים.
וילך מלך ישראל, הוא מלך יהודה, הוא מלך אדום. זו שאלה בפני עצמה, למה מלך אדום יצטרף אליהם. ויסתור בו דרך שבעת ימים, ולא היה מים למחנה ולבהמה אשר ברגליהם. זה גם, זה תוצאה ישירה של הבחירה בדרך. כלומר, אם היו בוחרים לבוא מצפון, אז זה אזור הרבה יותר מיושב ופורה, וברגע שאתה הולך מדרום, זה בדיוק מקביל לנגב שלנו, זה אזור הרבה יותר יבש. כן, לתוצאה ישירה, כן, שלושה מחנות צבאיים הולכים מדרום, ובאמת לא יורד גשם. כן, אני מזכיר שמלחמות בתנך זה מניסן והלאה, כן, בקיץ, לא בחורף. ויאמר מלך ישראל, אהה, כי קרא אדוני לשלושת המלכים האלה לתת אותם ביד מואב. זה בכלל מרגש, נכון, אירוע מרגש, שהמלך יהורם, מזכיר שם שמיים, קרא השם, כן, הוא... אמנם הוא כמובן מאשים אותו שהקדוש ברוך הוא כן רוצה להעמיד אותם, כן. כן. מה המשמעות של אהה? אהה זה מילת קריאה בתנך. היא מופיעה כמה פעמים. מילת אוי, כן. צער. הנחה כזאת? כן. אהה, השם אלוקים, הנה לא ידעתי לדבר, כי נער אנוכי. ירמיהו גם. כן, של צער. לתת אותם מיד מואב, כלומר, הוא רואה פה איזה סימן אלוקי, ויאמר יהושפט, האין פה נביא לאדוני ונדרשה את אדוני מאותו? כן? מה, לא יכול להיות שאין נביא במחנה? ובודקים, ויען אחד מעבדי מלך ישראל, ויאמר, פה אלישע בן שפט אשר יצא כמים על ידי אליהו. כלומר, מתגלה שאלישע יצטרף למחנה. זה דבר מאוד מאוד נדיר. אין נביא בתנך בשום מקום שיצטרף למסע צבאי. היחיד, אולי זה קשור לדמיון ביניהם, היחיד שאנחנו יודעים שבאמת היה זה יהושע, כן? שהוא, לא כתוב עליו בשום מקום שהוא היה נביא בתנך, אבל הוא כן, השם דיבר איתו, כן, זה מפורש. אבל זה עוד פעם, הקשר בין יהושע ואלישע, זה מעניין. משה נגיד מעולם, לא, כן, לא כתוב שהוא יצא למלחמה, ההפך, הוא שולח את יהושע להילחם, אבל הוא עצמו לא יצא למלחמה, והנה פה יהושפט, אלישע מצטרף למחנה, למחנה ישראל, כן, אחד מעבדי מלך ישראל מזהה אותו, כלומר, מה מסתבר? שכשאלישע הנביא מגיע לעיר והוא רואה את הצבא יוצא, הוא עושה אחור הפנה ומצטרף לצבא. אני מזכיר שבתקופת אליהו, כשהצבא יצא ונלחם, אליהו לא רק שלא הצטרף, הוא אפילו לא ניבא. היה לו מישהו, מי זה היה? היה לו נביא לידו, שכל פעם מה שהיה קשור למלחמות, מיכה היו בנים לה. כן, היה מנבא. אבל אליהו מעולם לא מצאנו אותו. למרות שאלישע אומר בסוף ימיו, אבי אבי רכב ישראל ופרשה, אבל לא מצאנו מעולם שאליהו בעצמו, הוא מצטרף לזה, או אפילו מנבא על מלחמה. ממש כלום. ואלישע, נראה, עד יום מותו. אשר יצא, וכן, ויאמר פה אלישע בן שפט, אשר יצא כמים על ידי אליהו, זה בכלל ביטוי מעניין. כלומר, ביטוי בפשט שלו, כמובן, שהוא שימש את אליהו, וכמובן מכניס את נושא המים, שהוא הנושא האופייני לאלישע, שכבר פגשנו אותו מתאר את המים, וזה נושא מאוד חזק אצלו, החלק של המים. ואם אנחנו רוצים, שאנחנו צריכים מים, אז יש לנו פה נביא שהוא מומחה ליציקת מים, אני רק מדמיין, כי אלישע הוא נביא של אש, ואתה שופך לו מים על הידיים, אז שומעים את ה... כן, שומעים את הצ... כזה של המים שמתעדים כאילו. ככה, אני מניח שככה זה היה. והיום, הוא כאילו ניסה לקרר את הידיים של אליהו. כן. והיום אומר יהושפט, יש אותו דבר אדוני. הוא אומר את זה בסימן קריאה. כלומר, יהושפט מבין שאם הנביא יצטרף לצבא, כנראה שזה לא במקרה. יש לו מה לומר, כן? יש לו מה לומר, ואולי אפילו, זה, הייתי אומר... אם הנביא פה, זה סימן חיובי, כי אם הנביא יצטרף למסע הצבאי שלנו, כנראה שיש כמו זה. וירדו אליו מלך ישראל, ויהושפט ומלך אדום. כן, זה מאוד יפה. פעם ראשונה בפסוקים האלה, בשני הפסוקים, כן, שלא כתוב מלך יהודה, אלא יהושפט. ויאמר יהושפט, יש אותו דבר אדוני, וירדו אליו מלך ישראל, ויהושפט ומלך אדום. אני רק מזכיר שהאין פה נביא להשם, זה גם מה שאמר יהושפט אז, בקרב ההוא. כן, ממש, ההיסטוריה חוזרת רק הפעם עם בן, עם הבן של, של אחיו. ופה הוא אפילו לא מסתייג, אחיו עוד הסתייג. מעניין שיהושפט לא טרח לשאול את זה בתחילת המלחמה. כן, זה, אז הוא לא טרח. אבל שם הוא מבקש עוד לפני היציאה למלחמה, כן,
יש פה נביא להשם. פה הוא לא, הוא לא מבקש שום דבר, ועכשיו רק כשהם נתקעים, אז כן יושפת. ויאמר אלישע אל מלך ישראל, מה לי ולך? לך אל נביאי אביך ואל נביאי אמך. כן? אלישע, כשרואה את מלך ישראל, מה אתה רוצה? לך, נביאי הבעל, נביאי השירה. ויאמר לו, כן, כמו בהיסטוריה, כן, שזה מה שהיה אז. ויאמר לו מלך ישראל, אל, כי קרא אדוני לשלושת המלכים האלה, לתת אותם ביד מואב, כן, מה אתה עושה? כן, אנחנו נמות פה כולנו מזה. ויאמר אלישע, חי אדוני צבאות אשר עמדתי לפניו. ציטוט מאליהו, תלמיד טוב. כאילולי פני יושפת מלך יהודה אני נושא, אם אביט אליך ואם ירקע. כלומר, בכלל לא הייתי מסתכל עליך אם לא היה פה יושפת שהוא מלך צדיק. ואתה קחו לי מנגן, והיה כנגן המנגן, ותהי עליו יד אדוני. ויאמר כה אמר אדוני, עשו הנחל הזה גבים גבים, כי כה אמר אדוני, לא תראו רוח ולא תראו גשם, והנחל ההוא ימלא מים ושתיתם, אתם ומקניכם ובמתיכם. ונקל זאת בעיני אדוני, ונתן את מואב בידכם, והקיתם כל עיר מבצר, וכל עיר מבחור, וכל עץ טוב תפילו, וכל מעייני מים תסתומו, וכל החלקה הטובה תכאיבו באבנים. כלומר, לא רק שהוא מנבא להם שיהיה מים, אלא הוא גם מנבא להם שהם הולכים לנצח את מואב כתוצאה מזה, והוא קושר את זה כנראה אחד בשני, למרות שהם לא בכלל שאלו על זה. לכאורה, למה היה צריך לעשות את זה? כן, הוא אומר, וזה עוד נקל בעיני השם, נתן את מואב בידכם, וגם אומר להם מה בדיוק לעשות. כן, להקות כל עיר מבצר ולסתום את כל, וכל החלקה הטובה תחיבו באבנים. ויהי בבוקר קהלות המנחה, שזה גם ציטוט מאליהו בהר הכרמל, אם כי פה בבוקר, כן, הכוונה לעולת הבוקר, ואולי זה גם מסמל את ההבדל בין אלישע לאליהו, נביא של בוקר ונביא של אחרי צהריים. והנה מים באים מדרך אדום, ותמלא הארץ את המים. כן, אז בואו נראה דבר ראשון מה הוא ניבא. הוא ניבא, לא תראו רוח ולא תראו גשם, והנחל ההוא ימלא מים. לא תראו רוח ולא תראו גשם? שלא ימטר, אבל הוא אומר להם, אתם לא תראו רוח ולא תראו גשם, ובכל זאת יהיה מים. שמה? זה היכול, זה, כן? מה הוא מנבא להם? מה יקרה? שיטפון, זה המילים, נכון? מי שהולך פעם במדבר יהודה, בשיטפונות במדבר יהודה, זה לא כמו שיטפונות של הנגב. בנגב, כשאתה הולך בשיטפון, אז יורד עליך גשם. אתה הולך במדבר יהודה, לא יורד עליך גשם. השיטפון איפה? המים יורדים איפה? מהרי ירושלים, מהרי חברון. והשיטפון מגיע ללמטה. מה? לא, מה פתאום? אדום יותר גבוה. אדום זה אזור, זה 2,200 מטר. כן, זה ממש, כן. הרי מואב זה 1,200 ככה, 1,500. הרי אדום זה כבר 2,200. יש עליהם שלג אפילו בחורף. ממש, אפשר לראות את זה. המים יהיו מלאים בוטים, הם באים בשטיפה. בדיוק ככה. הנה, תכף נראה. כתוב, לא? תכף נראה. ממש כמו שאתה אומר. כנראה כשצמאים שותים גם את זה, אבל כן, תכף נראה שבאמת זה מה שקרה. הרי, בדיוק, בכל אופן, אז הוא מנבא שיטפון, והוא משנח עם מלא גבים, ועיר הבוקר קהלות המנחה, והנה מים באים מדרך אדום, ותמלא הארץ את המים, וכל מואב שמעו כי עלו המלאכים להילחם בם. זה כבר שמעו בעבר, כן? זה קרה עוד קודם. כבר קודם, הם יודעים שהם שומעים שהמלאכים מגיעים מדרום, ויצעקו מכל חוגר חגורה ומעלה, ויעמדו על הגבול, וישכימו בבוקר, והשם, כל זה כנראה קורה בלילה, או כן, ממש לפני הזריחה, והשמש זרחה על המים, ויראו מואב מנגד את המים אדומים כדם. מה שאמרת. כן, זה לא רק השמש שזורחת, כנראה שכמו שאתה רואה את זה, הרי אדום הם נקראים ככה, הם גם אדומים, באמת הם עשויים מאבן חול אדומה, וככה אומרים הארכיאולוגים, כן, אני לא מספיק בקי, והם אמרו, דם זה. החרב נחרבו המלכים, והיקו איש את רעהו, כן, זה, אנחנו יודעים שהם לפעמים מחנות שמורכבים מכמה צבאות, כן, ואתה לשלל מואב, ויבואו למחנה ישראל, ויקומו ישראל, ויקו את מואב, וינוסו מפניהם, כן, ויקו את מואב, והערים יהרוסו, וכל חלקה טובה ישליחו, איש אבנו ומילואה, וכל מעיין מים יסתומו, בדיוק מה שאלישע הנביא אומר, וכל עץ טוב יפילו, עד ישאיר אבניה בקיר חרסת, ויסובו הקלעים ויקוע, כן, ומגיעים עד לקיר, קיר זה עיר הבירה. ויסובו הקלעים ויקוע, כן, הקלעים כבר עומדים ומטווחים את העיר,
וירא מלך מואב כי חזק ממנו המלחמה, ויקח אותו 700 איש, שולף חרב להבקיע אל מלך אדום, ולא יכולו. אין, הוא לוקח 700 איש, הוא מנסה להבקיע אל מלך אדום, לא ברור למה דווקא אליו, ויקח את בנו הבכור אשר ימלוך תחתיו, ויעלה עולה על החומה, ויהי קצף גדול על ישראל, ויסעו מעליו וישובו לארץ. אז המסע מסתיים אמנם בהצלחה יחסית, שכן איזה, הם כבשו אולי שטחים נרחבים במואב, אבל לא הצליחו לנצח ולהביס את מלך מואב, כידוע זה לא מספיק. עוד מעט נגיע פה לסיפור הזה של ויקח את בנו הבכור אשר ימלוך תחתיו, יכול להיות, אבל יש פה הרבה שאלות ששאלנו תוך כדי, וצריך להבין. מצד אחד, כן, הנביא אלישע הולך איתם. מצד שני, כן, זה נראה שהוא נושא, הוא אומר להם, הוא, למלך ישראל לפחות, הוא אומר דברים לא פשוטים. הוא מצד אחד מנבא להם שהם ינצחו, מצד שני הם לא מצליחים לכבוש את מואב עד הסוף. לא מובן למה המלך למה יהושפט בכלל מצטרף למסע כזה, שהוא הצטרפו אותו, כן, לצאצא של אחיו, אחרי שפעם קודמת הוא כמעט מת, ומי שמכיר בדברי הימים אומר לו הנביא עודד לרשע לעזור, כן, וכן, אחרי שהוא הצטרף לאחזיהו עם האוניות שמה. בקיצור, סיפור קצת לא מובן, קצת מורכב. מצד אחד איתם, הנביא איתם, ומצד שני, כן, נגדם, ובסוף זה גם מסתיים, בקצף גדול על ישראל, כן, סיפור מאוד מאוד מעניין. ומי שכותב על זה דברים מאוד מאוד יפים, זה שני אנשים, זה פרופסור יהודה אליצור, מאמר שלו על, על זה, על האירוע הזה, ובנוסף הרב סמט. והם הם מספרים על, הם מדברים על מצבת מאישה. מצבת מאישה נמצאה באמצע המאה ה-19, כן? בשלושת האחרונות של המאה ה-19, בעבר הירדן המזרחי. מצבה מאוד מפורסמת, היא מפורסמת בייחוד בזכות שזו פעם ראשונה שמצאו בו את שם ישראל. אחר כך מצאו בעוד מקומות, מצאו גם במצרים, ואחר כך מצאו מאוד מקומות, אבל פעם ראשונה מצאו את שם ישראל, ולא רק את שם ישראל, אלא את שם השם. וגם, אולי, תלוי איך קוראים שם, את בית דוד, בתוך המצבה. מצבה בכתב עברי קדום, או ארמי קדום, זה אותו כתב, הכתב המואבי והעברי היה כנראה מאוד מאוד דומה. השפה היא מואבית, אבל מאוד דומה לעברית קדומה, והיא ארוכה, והיא מתארת בתיאור מאוד מאוד נרחב, את מה שמלך מאישה, מלך מואב, מתאר מצבת ניצחון את מה שהוא עושה. ומתואר איך הוא כובש את כל אזור המישור, שוחט, ממש, שוחט את הישראלים שגרים שם, אנשים, נשים וטף, ככה מתואר, אלפי אנשים. חלק מהם הוא לוקח בשבי ומעביד אותם בפרח, בביצורים באזור ההוא, ומשתלט על כל האזור והוא מתפאר במה שהוא עשה. כן, המצבה נמצאת היום, היא נשברה, הבדואים שברו אותה, נקנתה, היא נמצאת היום בלובר, אני חושב, בצרפת איפשהו, משהו כזה, או באנגליה. בכל אופן, והיא הצליחו להדביק אותה, והיא פוענחה כמעט במלואה. כן? ממש זה, המזל היה שהעתיקו אותה עוד לפני ששברו אותה. אז זה בגדול. והמצבה הזאת יש לה שרידים, וזה מה שאומר פרופסור יהודה אליצור, זה מאוד מאוד יפה מה שהוא אומר, הוא אומר, יש לה שרידים גם אצלנו בתנ״ך. אחד הדברים המעניינים שהוא אומר, כמה הזמן יש לנו בשעון? 3 דקות? 13. 13, מצוין. אז הוא שולח אותנו למסע מואב. מסע מואב של הנביא ישעיהו ושל הנביא ירמיהו. מי שמכיר את מסע מואב בישעיהו, אז זה מתואר את כל מואב, איך מואב נחרבת. מסע מואב כי בליל שודד אר מואב, שם של עיר, נדמה, כי בליל שודד קיר מואב נדמה. אר, שם של עיר, במואב, קיר, דיברנו עליה, בירת מואב. עלה הבית ודיבון, הבמות לבכי. דיבון, שם של עיר במואב. הבמות, גם שם של אזור במואב, אולי האזור השטוח שדיברנו עליו, הבמה. כן, האזור השטוח. לבכי על נבו ועל דמי דווה. מי שכתב את הזה, את המסע, הכיר היטב. כל הערים, ואחד הדברים שפרופסור יהודה אליצור מראה, שכל הערים שמוזכרות פה, מוזכרות בכתובת של מאישה. אבל פה, שם הוא מתפאר שהוא בנה את הערים, ופה, כן, ליבי למואב יזעק, בריחי עד צוער. צוער הייתה עיר מואבית ליד ים המלח. אנחנו מכירים אותה מסיפורים אחרים. כי מעלה הלוחית בבכי יעלה בו, כי דרך חורוניים, חורוניים נמצאת על גבול אדום. כן, אולי עיר אדומית שנכבשה על ידי המואבים, מי נמרים, כל מיני שמות שאנחנו מכירים מאזור, כן, על נחל הערבים מסעום, כן,
וזה התיאור כאילו של הנביא על מואב, ומה שהוא, מה שאומר מה שאומר יהודה ליצור, הוא שולח אותנו לפרק ט"ז, בסוף מסע מואב, פרק ט"ז, פסוק י"ג, כן? פסוק י"ב, כתוב, היה כי נראה, אז זה מין מסע על מואב, על החורבן שיקרה לה, וכי תבכו על זה, מוזכר פה, יעזר וחשבון ואלעלה, כי על קיצך ועל קצירך הידד נפל, מי שמכיר את זה, מכאן הציטוט. ובפסוק י"ג כתוב, זה הדבר אשר דיבר אדוני אל מואב מאז. ואתה דיבר אדוני למור בשלוש שנים כשני שכיר, ונקלע כבוד מואב וכל לעמון הרב, ושאר מעט מזער לא חביר. כלומר, אומר יהודה אליצור, אומר, מה זה זה הדבר אשר דיבר השם אל מואב מאז? זה נבואה קדומה על מואב, שכולם, שהיגו קרא עוד מימי מאיזה. הוא אומר, הוא טוען שזה נבואה מתקופתנו, מה שאנחנו קוראים עכשיו. לכן אנחנו קוראים את נביא ירמיהו משמר לנו איזה, כן, מסע על מואב שנאמר בתקופת, נשאר, יכול להיות שאפילו מתאר את מה שקרה במסע של המלכים, כן, וזה, וזה המסע שהיה, ועכשיו דיבר השם, כן, כלומר, הוא משתמש בנבואה קדומה, להגיד, גם זה, לחדש את הנבואה הקדומה, ולהגיד שבשלוש שנים זה יקרה שוב, כן? ואז באמת, מימי הנביא ישעיהו, באמת זה קורה, ומואב נחרבת לגמרי, ויש סימנים לזה גם בירמיהו, פרק ממחת, אני לא אריך בזה עכשיו, כדאי לקרוא, אני לא זוכר את השם של המאמר שלו, נדמה לי שהוא קורא לו מסע מואב, או משהו, מסע מואב וכתובת מאישה, נדמה לי שזה השם של המאמר, יש אותו באינטרנט. אז זה מה שהוא כותב. ובעצם מה שזה אומר, שבעצם יש שתי סיבות ליציאה למלחמה. וזה מה שכותב, והרב סמט לוקח את מה שפרופסור יצור כותב, והוא צריך את זה צעד קדימה. יש שתי סיבות לצאת למלחמה. סיבה אחת לצאת למלחמה זה בגלל שהוא מרד, ובגלל מה שהוא עשה להרי ישראל פה, וזה המרידה הגדולה, ושהוא משתלט, הוא מנצל את זה, שהממלכה הישראלית נחלשת. היא נחלשת בין השאר גם בגלל שארם משתלטים, ארם משתלטים על רמות, על רמות גלעד. זה האזור שפה בצפון, בתוך אמון, בסדר? ואז המואבים תוקפים מדרום, אחרי שעם ישראל שם, אחרי שבקרב השלישי מול ארם נחלשים. והוא מבצר את האזור הזה. אולי זה גם הסיבה לבוא מדרום כדי לתקוף ישירות את עיר הבירה, כי האזור מאוד מאוד מבוצר על ידו. רואים? זה, כל הכתובת מתארת איך הוא מתאר, איך הוא ביצר את האזור הצפוני. הסיבה השנייה לתקוף אותו זה לא רק להחזיר את השליטה במואב, אלא זה החילול השם הגדול שהיה. כי הוא מתאר בכתובת, וזה גם הסיבה שירמיהו הנביא מביא את המסע הזה, הקדום עליהם, הוא מתאר איך הוא לוקח את כלי השם, הוא ממש מזכיר את שם הוויה, מוזכר בכתובת, שהוא לוקח את כלי השם ומציב אותם לפני כמוש. יש חילול השם מאוד מאוד גדול במה שקורה שם. מלך מואב בעצם נותן קרדיט לכל הניצחונות שלו לכמוש, וכנראה שגם בהזדמנות הזאת, הוא גם מבזה מאוד את אלוהי ישראל. כשיהושפט מצטרף לקרב, הסיבות שלו להצטרף לקרב, זה לא בגלל שהוא דואג לממלכת ישראל, אלא בגלל חילול השם. זה הסיבה שאלישע הנביא מצטרף לקרב. יוצאים פה שלושה מלכים, כנראה שכל אחד יוצא מסיבה אחרת. מלך ישראל יוצא, זה שילוב אינטרסים. לא היה רחוק מה שהצבא המואבי חשב שקרה, שהם רבו ביניהם. צבא ישראל יוצא כדי להחזיר לו את השליטה במה שהוא חושב ששלו. מלך יושפט, מלך צדיק, לא הולך לנקום נקמת השם, כן? את החילול השם שיש שם, ואילו הצבא האדומי, אחד משניים, או מול המואבים בהתפשטות שלהם דרומה, או בגלל שיש אולי שהבן של מלך אדום היה, ככה אומר המלבים, בן תערובת, כן, בשבי אצל מלך מואב, כמו שעולה מההמשך, עוד מעט ניגע בזה, כן, תלוי איך מבינים שם את הפסוקים. בכל אופן, כל אחד יוצא מסיבות אחרות לגמרי. ולכן, לא פלא שבאמת יהושפט מצטרף, ברור לו שהוא מצטרף, אבל לא מהסיבות של עזרה לזה. ולכן גם הנביא עוזר להם, ועוזר עם המים וזה, אבל לא, אבל כשהנביא אומר למלך ישראל, אם לא, כן, אם לא יהושפט מלך יהודה, לא הייתי מסתכל עליך, כאילו לפני יהושפט מלך יהודה אני נושא,
לא הכוונה רק בגלל שמלך יהושפט עומד לידך, אלא בגלל הסיבה, כן? בגלל האינטרס של, של מלך יהושפט אני פה. לא יצאתי, נכון שאני פה בתוך הצבא, אבל לא יצאתי בגלל האינטרס שלך, יצאתי בגלל האינטרס שלו. וזה הסיבה גם שהוא לא מצליח, הם באמת מצליחים לעשות שמות במואב ולנקום את נקמת השם, כמו שאולי עולה במסע המתואר בספר ישעיהו שקראנו עכשיו, אבל לא מצליחים את האינטרס הישראלי של כיבוש השטח, אותו הם לא מצליחים להשיב. הם חוזרים בלי הדבר הזה. כן, אז זה ככה בגדול התשובה של הרב סמט למורכבות. כלומר, יש פה מורכבות במסע, הוא מורכב מכמה אינטרסים, והקדוש ברוך הוא גורם לכך שהמסע יצליח מבחינה אחת של הנקמה במואב, אבל לא יצליח מבחינת הרצון הישראלי להשיב את השליטה במואב, כי באמת היא לא חוזרת. נשאר רק להסביר את הסוף, כאילו את הפסוקים האחרונים. וירא מלך מואב כי חזק ממנו המלחמה, כן, ויקח אותו, עכשיו המאבק הוא על עיר הבירה, בקיר מואב, כן, יש עיר הבנה בקיר חרסת, ויסוב בו הקלעים ויקוע, וירא מלך מואב כי חזק ממנו המלחמה, ויקח אותו 700 איש שולף חרב אל מלך אדום ולא יכולו, הוא מנסה לתקוף את מלך אדום, הוא לוקח את הסיירת שלו, הוא מנסה להבקיע ולא מצליח, ויקח את בנו הבכור אשר ימלוך תחתיו, ויעלה עולה על החומה. חז"ל מבאר, כן, יש פה בעצם כאילו מקריב קורבן, אשר לא עלתה על ליבי, כן, זה מישה מלך מואב, כן, שהוא מקריב את בן הבכור שלו, ועל זה יש קצף גדול על ישראל, כן, גם צריך להבין מה בדיוק קצף גדול על ישראל, זה שהוא מקריב קורבן, אבל יש כל מיני פירושים בחז"ל, כן, שזה גרם להזכיר את חטאי עם ישראל שגם היו עושים ככה, או שהם גרמו לו לעשות ככה, כן, בסביבם, והוא כאילו מקריב, וזה היה דבר שהיה מצוי, שהיו מקריבים קורבן אדם כשהיו רוצים לעורר את האלים, אנחנו מכירים את זה, זה אגב אופייני לעמון ומואב, כן, הרי המולך שלא היו מקריבים ילדים, הוא אלוהי עמון, כן, במקור, מלקום, כן, המולך, הוא אלוהי עמון, כך זה היה מסורת עמונית ידועה, פרשנות מאוד מאוד אפשרית. זה הפרשנות של חז"ל. הפרשנות השנייה מופיעה במלבי, מה שאמרתי עכשיו, אז המלבי מביא פירוש אחר, הוא מביא אותו במקור, פירוש שמופיע כבר בגאונים, הוא מופיע פה בעוד מפרשים. והפירוש שלו הוא שהוא לא מקריב את בנו הבכור שלו, אלא הוא מקריב את בנו הבכור של מלך אדום. כן? אם אנחנו בעסקי חטופים, אז זה ממש ככה. כלומר, תלוי איך מבינים פה. האם היה אצלו את הבן של מלך אדום, יש מביא פה שני פירושים, אבל שהבן של מלך אדום היה אצלו כבן ערובה, וזה הסיבה אולי שמלך אדום מצטרף למסע כדי לשחרר את הבן שלו, וכשמלך מואב רואה שהוא לא יכול, אז הוא הורג את מלך אדום, הוא הורג את הבן של מלך אדום, או שהוא לא מצליח, כשהוא מנסה לעצור את, למה מלך מואב מבקיע אל מלך אדום? הוא מבין שהוא החוליה החלשה, הוא מנסה לתפוס את מלך אדום כדי לפרק את, את המלחמה, את החבורה הזאת, הוא לא מצליח לתפוס את מלך אדום, אבל מצליח לתפוס את הבן שלו. כן, וזה מצליח, נכון. וראה המלך מואב שהיה בפנים, כי לא יוכל לנצח מן החומה, כי חזק המלחמה ושיכבשו החומה, ולכן לקח ושלף חרב. כי מחומה נלחמים בחיצים, אומר המלבים. ורצה להבקיע אל מלך אדום, שמלך אדום ומחנה עומדו בצד אחד, והיה חלוש נגדו, זה היה הצד החלש יותר. ורצה להבקיע, לתפוס את המלך מעצמו, ולא יכולו לתפסו, רק תפסו בנו הבכור. ולקחהו, ויעלהו, וישרפהו על החומה, לנקום ממלך אדום. ועל זה אמר על שלושה פשעי מואב, ועל שורפו עצמות מלך אדום לסיד. מי שמכיר, הנביא עמוס, פרק ב', מביא על שלושה פשעי, זה, ואומר כל מיני חטאים שעמים מסוימים עשו לעם ישראל. אחד הדברים התמוהים, זה אומר, על שלושה פשעי מואב ועל ארבעה לא השיבנו, מה הפשע? על שורפם עצמות מלך אדום לסיד. מה זה קשור לעם ישראל? זה קשור, כי זה בעצם היה כנגד עם ישראל. כן, הוא שורף את זה, מסביר את הפסוקים בעמוס. כלומר, המלבים, בפתרון שהוא פותר פה, הוא גם פותר שם את השאלה שם. ומזה נתעורר קצף ממחנה אדום על ישראל, שחרה להם שישראל לא עזרו, בעת נבקעו מן החומה ולחמו נגדו שיניחו ללחום לבדו. הוא מרגיש שהוא לבד, הבן שלו נחטף, כן, ואף אחד לא עוזר לו לשחרר את הבן שלו, ויש קצף מאוד מאוד גדול, ומתפרק את החבורה. ועל ידי כן לא נשאו מעליו, כי נעשה קצף בין שלושת המלכים, זה לפי הפשט. כך אומר המלבים. ודברי חז"ל ידועים. הוא אומר, כן, יש דברי חז"ל, אבל זה הפשט. והפשט הזה מופיע גם בגאונים. יפה. אז זה קצף גדול על ישראל, יש את הפשט ויש את זה. ואז רואים שבאמת כשיש שילוב אינטרסים, באמת בסופו של דבר, כן, כנראה
שהדבש... כן, כן, שזה מתפרק, וכנראה שהקדוש ברוך הוא דואג שזה, כן, יפרק את ה... כן, אז עד כאן. וגם למד, אז אני רק אגיד שהפרק הזה הוא באמת פרק שביום ההוא, מצד אחד הוא ביום ההוא, הוא ממשיך מרגע מותו של אחאב, ומצד שני הוא ממשיך סיפורי אלישע. כלומר, מצד אחד הוא מראה לנו איך ממשיכה ממלכת אחאב להתפורר, ומצד שני אנחנו רואים איך הנביא אלישע תופס את מקומו בסוג אחר של נביא, ממש, כן, שיוצא לקרב, שעוזר וכו'. בעצם מואב זה המון, מואב והמון. זה שני אחים, שני עמים שהם בתנ"ך, הם בדרך כלל באים ביחד, והתנ"ך הרבה פעמים מתייחס לאחד שהוא זה שמוביל באותו רגע. נגיד כשיפתח נלחם, הוא נפתח גם באמון, נלחם גם באמון וגם במואב, אבל המון הוא זה שמוביל באותו זמן את הזה, ואותו דבר גם הפוך. גם הסיפור של יפתח, וזאת שנגמר בקורבן אדם. כן. ויש קשר בין ההמונים. אצל לפתח. אני גם יכול. לא, זה אמרתי, שיש קשר בין ההמונים לקורבן אדם, זה ודאי. כי המולך, עבודת הקרבת הקורבנות אדם, זה מולך הוא אלוהי המון. זה ברור. זה שיפתח, הוא כן אומר את זה כדי לנצח את המון, זה רעיון מאוד יפה. כאילו הוא אומר, הוא מנצח אותם בדרך שלהם. בפשט הוא לא רצה להקריב קורבן אדם. כן, נכון, אבל באמת, מאמר חז"ל שם, על שלושה, שהתורה לא רצה ולא עלתה על ליבי, אז אחד מהם זה יפתח. לא יפתח, והדבר והשני זה מלך מואב. כן. יצחק, מה קדם? שלושה של קורבנות אדם. נכון. יישר כוח.